היי, אני כאן בסמגל מטבחים, ביקשו ממני לפתוח את הלב ואת המטבח שלי, ולתרום לעמותת קו לחיים את אחד הפריטים הכי אהובים עליי. הוא חם, הוא קופצני, הכי נוסטלגי שיש במטבח. טאדאם, זה הטוסטר שלי. מטבח בשבילי זה מקום שאני מעבירה את האהבה שלי דרך האוכל לאנשים שאני הכי אוהבת, שזה המשפחה. לדעתי חשוב לתת, כי ככל שאנחנו יותר נותנים, ככה אנחנו יותר מקבלים. אי אפשר רק לקבל, צריך לתת גם. התרומה יכולה להיות לא רק בכסף, בכלל, בכל דבר שאתם יכולים פשוט לתת. כשאנחנו נותנים, אנחנו גם מקבלים הרבה בחזרה.